כעת אני רוצה לשוחח איתך, אביתר בן צדף. אתה עמית מחקר במכון הבינלאומי למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן. מה אתה אומר על המלחמה האחרונה? ובוא נלך באמת על מה שאנחנו כרגע אומרים. בוא נעזוב את זה לאחר כך, נבין אחר כך מה קרה. אין דבר כזה לעזוב את זה לאחר כך, כי אנחנו יודעים מי תשח ואולי אפילו מ-1920, שאף פעם לא חקרו, אף פעם לא תחקרו, לא הפיקו מעולם לקחים, והדברים ממשיכים להתגלגל. לכל היותר ערפו ראש או שניים, למשל במלחמת יום הכיפורים. תראה, יש כאן פשיטת רגל מוחלטת של הצבא. הוא מעל בתפקידו להגן על האזרחים. אין שום סיבה אחרת לכספים האדירים שמשקיעים בצבא, למשכורות העתק שהגנרלים לוקחים לעצמם, ולתנאי השירות ולגמלאות המופלגות שלהם. אלא אספקת הגנה כל יום 365 ימים בשנה, עד סוף הדורות. צה"ל מעל בחובתו. עכשיו, לצערי, כל תחזיותיי ב-53-4 שנים האחרונות התגשמו. אין לי אמון בצבא מאז שהשתחררתי משירות חובה. וכשאני אומר אין לי אמון בצבא, הצבא אומרים שהדג מסריח מהראש. אני מדבר על הראש. הראש, הפיקוד העליון, בוא נגיד מרמת מפקד פיקוד, מפקד חיל ומעלה בצה"ל, הגיע לאפסותו. מצטער. אבל אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על הרבה גנרלים שהתחלפו, באו, הלכו, אחד יותר טוב, אחד פחות טוב. ה-DNA והתרבות הארגונית נשארו. תראה, אני אומר שגם במלחמת ששת הימים, החפשים, החיילים הפשוטים, הצילו את עם ישראל מידי גנרליו. בגדול, תבדוק על הקרקע, ואני מדבר רק על הקרקע. אני לא מבין בים, אני לא מבין באוויר, אני מבין ביבשה, בירוקים. גם במלחמת ששת הימים, צה"ל היה בינוני. אתה יודע מה? אם ניתן ציונים מ-1 עד 10, בוא נגיד 7 מינוס. צה"ל הירוק. ואת הכישלונות הסתירו. מלחמת ההתשה הובסנו, גם באוויר וגם ביבשה, בגבול המצרי. מלחמת יום הכיפורים, הובסנו. אני במו ידי הגרומות החזרתי לסורים את החרמון הסורי, שלא היה בריבונותינו לפני המלחמה, אבל גם שני מוצבים בדרום רמת הגולן, 116-117. אין צבא בעולם, אין, לא היה דבר כזה שצבא מנצח מחזיר שטחים שהיו בידיו לפני המלחמה, סטטוס קוו אנטה, והחזירו גם את קונטרה. כלומר, אנחנו התנהגנו, וזה מספיק שהתנהגנו ככה בתור המובסים במלחמה. אחרי יום כיפור, בוקה ומבולקה. הניצחון היחידי של צה"ל הוא על יהודי קטיף שלא נלחמו נגדו. ממה זה נובע לדעתך? זה א', נובע מחוסר מקצועיות, מתרבות של חוסר מקצועיות. פידשו את הפרטאץ', פידשו, כמו שרבין אמר, את הסמוך. קידשו כל מיני דברים חוץ מהתמקצעות. תראה, עד אחרי מלחמת יום הכיפורים, ההשכלה היחידה של קצין
שאיננו מגד, ואולי גם של מגדים, הייתה בה"ד 1. בה"ד 1 היא בקושי, בה"ד 1 בית ספר לקצינים, הוא בקושי גם כיום קורס מש"קים מתקדם. מש"קים זה מפקדים שאינם קצינים. פום עסק בהרבה דברים, חוץ מהכשרה צבאית פרופר. המהפכה הייתה אחרי דום הגליל, שהקימו את פום ברק, חנן שי ו... משהו, שכחתי. דורון רובין, שהיה ראש מעד, יזמו את זה, ונעשתה עבודה מדהימה, שהפריעה להרבה קצינים בצה"ל, עד שאהוד ברק סגר אותה. רמת ההשכלה הצבאית, אני מדבר על השכלה צבאית, לא פזצת, לא החללות הפשוטה, אני מדבר על רמה, בוא נגיד, ממגד ומעלה, רמת ההשכלה הצבאית של הקצין הישראלי, וזה במתכוון גרוע. אין להם מושג מה, איך ולמה. הם אולי מבינים בתרגולות טקטיות, לא יותר מזה. ורואים את זה במלחמה. רואים את זה בתוכניות. רואים את זה במחשבה. עכשיו תראה, הבטיחו לנו לפני חודש, בפסטיבל לרגל 50 שנה ליום הכיפורים, שהפיקו את כל הלקחים מהכישלון ביום כיפור. שקר וכזב. הדבר היחידי שהפיקו זה מסע רצח אופי לאלי זעירה, כאילו הוא השם היחידי. הנה, הגענו עוד פעם. קונספציה סדוקה, שבורה, תורמת בהגדרתו של תומס קון, ממשיכה להתקיים, והם מטיפים. במכון שלנו היה כנס לפני חודש, לרגל 11 בספטמבר, ראש אמ"ן התראיין שם, ואתה רואה איזה זכיחות, למרות שהוא מספר שהוא כל הזמן בודק את עצמו, איזה זכיחות, איזה תיאוריות, מצוצות מן האצבע, אפילו לא מן האצבע, מצוצות מן האוויר. ועובדה, זה קרס, ביום פקודה זה קרס. עכשיו, כיוון שזה לא קרס יום לפני יום פקודה, אז צה"ל לא היה מוכן. עכשיו תסביר לי דבר אחד, אנחנו מדברים על תרגולות בסיסיות. כשאני הייתי חייל, והייתי קצת, הייתי כמה שנים חייל, ניסיתי את המקצוע הזה, עברתי טירונות גולני, ואחר כך במילואים התנדבתי להיות קרבי, והייתה תרגולת בסיסית, כוננות עם שחר. לקראת עליית החמה, כל הכוח נמצא בכוננות. זה בוצע? אולי אמרו, לא צריך, יש לנו הייטק, לא צריך. החבר'ה האלה הם, בגלל שהם חסרי השכלה צבאית, חסרי ידע, חסרי תושייה, הם שיקורי טכנולוגיה. הטכנולוגיה תפתור להם את הכל, אבל טכנולוגיה לא פותרת את הבעיה מה דחוף לך בין שתי האוזניים. לדעתי, ברמת המחשבה, הפיקוד הצבאי הבכיר הוכיח את עצמו בכל מלחמות ישראל. אני מזכיר, תוכנית מוקד שניצחה ביום בששת הימים, נדחתה על ידי המטכ"ל הירוק בזמן צור, צבי צור עליו השלום, ובזמן יצחק רבין עליו השלום. הם דחו אותה, הם לא הבינו אותה. עד היום לדעתי הצבא הירוק, המפקדים שלו, אינם מבינים איך לעשות שיתוף עם חיל האוויר, איך לעשות עם שיתוף עם חיל הים, איך לעשות שיתוף אפילו בין חי"ר לשריון, בין חי"ר שריון הנדסה ותותחנים. זה פשוט נורא, זה קטסטרופה. לכן אחרי מלחמת ששת הימים רצחו את החי"ר, ובשנים האחרונות רצחו את השריון. אין לנו צבא, יש לנו
כמה חטיבות חי"ר שאני לא יודע אם הם, אני מפקפק בזה שיש להם כיסוי ארטילרי ואם יש להם כיסוי טנקאי. כלומר, היום אנחנו נכנסים לשלב שאולי נצטרך לעשות פעולה קרקעית גדולה, יש לנו צבא קטן מדי, גם בגלל טמטום של הפיקוד הבכיר ב-15 שנים האחרונות, יש לנו צבא חלש מדי, אין לו ארטילריה, אין לו שריון, יש לו הייטק. עם הייטק לא מנצחים. אני מאלה שמאמינים שרק מה שנקרא באנגלית boot on the ground, הנעל על הקרקע מנצחת. האם אתה נכנס לשטח, שולט בו, משמיד את האויב, או לא? כעת, והיום לדעתי צה"ל הגיע למצב, בגלל מפקדיו ובגלל שרי הביטחון שהיו מעליהם, למצב שהוא אינו כשיר, והלוואי ויתבדל. כעת אתה אומר דברים קשים, ועל מה אתה מסתמך? על אילו עובדות אתה מסתמך שאתה אומר את זה? תראה, יש תרש גדעון, תרש זה תוכנית רב שנתית, יש עובדה, הסדק של צה"ל בטנקים, בעוצבות טנקים אני מדבר. אחרי מלחמת יום כיפור, מוטה גור ברוב חוכמתו כי רבה, ניפח את הצבא. הדבר היחידי הטוב שהוא עשה, זה היה שנבנה לנו חיל תותחנים גדול. אני לא אדבר על מספרים, אבל קיצצו, כל רמטכ"ל נתן לנו נדוניה לרגל מינויו, קיצוץ בשריון. בשנים האחרונות גם קיצצו בארטילריה. לא ניכנס למספרים. על זה שאין שיתוף פעולה, איך יהיה לך שיתוף פעולה קרקעי כשאין לך חי"ר? תקופה ארוכה לא היה חי"ר, אז ביום כיפורים לחמו טנקים בטנקים, ומי שמר על הטנקים בחניוני לילה, מי הוביל שיירות, לא היה מי, כי לא היה חי"ר, לא היה חי"ר שאומן לזה. לחטיבות הטנקים לא היו סיירות, כי פירקו את הסיירות להקים את גדודי הסיור, ואחרי המלחמה, ברוב חוכמתו הרבה של צבאנו, פירקו את גדודי הסיור, כלומר, וניסו לשקם את הסיירות. אתה מדבר על צבא שנמצא בבוקה ומבולקה תורתית, הוא לא מכיר את התורת לחימה של עצמו. אתה רוצה הוכחה? הקרב על סואץ. מי נכנס ככה לעיר? אתה רוצה עוד הוכחה? גולני בחרמון. אתה בשתי הפעמים, בשמונה וב-24 וב-24 באוקטובר. אתה רוצה עוד הוכחה? גדוד 410 מחטיבה 600 מול ארמיה 2. שולחים, הגנרלים שולחים גדוד מוקטן להסתער על מערך ארמיוני. ארמיוני, כלומר, שכולל בתוכו כמה דיוויזיות. ותזכור, משהו דומה קרה בשמונה באוקטובר במתקפת הנגד הגדולה שפמפמו אותה ביחסי ציבור כל הבוקר, כל שמונה באוקטובר בבוקר, העיתונים, כל העיתונים מלאו בהתפארות שהנה אנחנו יוצאים ממתקפת הנגד. ממתקפת הנגד היו שני גדודים שיצאו להתקפה כל אחד לחוד מול דיוויזיה, וסופם כואב, ידוע ומוכר. אז מה? אז הושמד גדוד אחד, הגדוד של עדיני, חיים עדיני עליו השלום. 4 שעות, 5 שעות אחר כך שולחים את הגדוד של אסף יגורי לאותה משימה מטומטמת שאין לה שום הצדקה מבצעית. אז מה?
השאלה שלי, אתה אומר שלא למדנו שום דבר מיום הכיפורים, ובעצם אתה אומר שלא למדנו גם מדברים אחרים. מה צריך לעשות היום מנקודת המבט שלך? א', כל החבורה הזאת שמנהלת היום את הצבא צריכה להחזיר מיד את המפתחות וללכת הביתה עם קלון. אדמירל קימל, מפקד חיל הים האמריקאי באוקיינוס השקט במלחמת העולם השנייה, מיד כשהוא הגיע למשרדו אחרי ההתקפה על פרל ארבור, הוריד את עצמו בדרגה מאדמירל של שלושה כוכבים לאדמירל של שניים, וכתב מכתב התפטרות. זה מה שעושה מפקד שיש לו כבוד, שיש לו הכרה עצמית מה הייתה חובתו ומה חובתו כרגע אחרי שקרה אסון. יש לעשות חריש עמוק באמן, גם בשבק ואולי גם במוסד. אני חושב שכל קהילת המודיעין כושלת, כשלה. אני נזכר בדבריו של יצחק רבין כחבר כנסת בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, שהוא אמר, המודיעין הכשיל אותנו מתשח ועד עינה כל הזמן, כי זו דרכו. עכשיו, אני לא רביניסט, אני לא חסיד שלו, אני ההפך, אבל זה משפט שצריך לזכור. עוד דווקא את המשפט הזה, במורשתו כביכול, שכחו. תראה, אסטרטגית צריך לחזור לרעיון של ז'בוטינסקי, קיר הברזל. אנחנו צריכים ליצור מצב שהאויבים, ולא נגדיר מי זה, ידעו שאין להם שום סיכוי להתמודד עם מדינת, עם הישות היהודית בארץ ישראל. אני אשתמש במונחים של ז'בוטינסקי מלפני 100 שנה. אז המאמר המפורסם הוא כתב לפני 100 שנה, כולם להגו לו, חוץ מאחד, בן גוריון, שבלי להגיד, בלי לתת קרדיט, אימץ את הרעיון. אבל בן גוריון הלך. ומיד אחרי שהוא הלך, הצבא השתנה לחלוטין, התפיסה השתנתה לחלוטין. והגענו לששת הימים, וממנה למלחמת ההתשה, וממנה למלחמת יום כיפורים, וממנה להמון מלחמות. תראה, מה שהוכחנו לחמאס אני לא יודע, 10 מבצעים גדולים בעזה, אולי פחות, אין לנו כוח להתמודד איתו. ההרתעה הישראלית התמוטטה מזמן, למרות שאנחנו לא מאמינים בזה. בצהל מקשקשים על תפיסת ביטחון שמורכבת מהרתעה, התראה והעברת המלחמה לשטח האויב. אז בואו נתחיל מהסוף. העברת המלחמה לשטח האויב, לדעתי, הפכה לתגובה פבלובית, חסרת שכל, רפלקסיבית, של צבאנו. למשל, ביום כיפורים, במקום לצלוח את התעלה, שזה היה מבצע אך ורק לצורך יחסי ציבור, היום זה נקרא להשיג תמונת ניצחון, היו צריכים לקחת את שלוש האוגדות, או שלוש וחצי האוגדות, שהיו בסיני, לאגד אותם למסגרת של קורפוס, ולתקוף את ארמיה 2. אבל מי יעשה את זה? הקליקרים שניהלו את המלחמה? ניתן לך את זה. נכשלו במלחמת להתשה. קו בר לב לא הוכיח את עצמו. אריק שרון תפס את זה ונתן הוראה לפי העדויות שבידי, שבמקרה של מלחמה מפנים את כל החיילים ממנו. למה השאירו שם את החיילים? כדי שיהיה לאגף השיקום במשרד הביטחון יותר עבודה? לא לומדים, לא מתחקרים, כי אם אתה תספר שאני נכשלתי, אני אספר שאתה נכשלת.
היה ניצב במשטרה, משולם עמית. ובשיחה איתי הוא סיפר לי על דבר שלא ידעתי עליו, נקרא אור הביצים. רקדת פעם אורה, מיקי? לא. לא? אני רקדתי הרבה כשהייתי בצופים. אתה מחזיק את הידיים לשני אלה שמצדך, זה רוקד. אבל באור הביצים מחזיקים את האשכים. ואם אתה לא רוקד לפי המנגינה שנקבעה, זה מתחיל לכאוב לכולם. כלומר, אף אחד לא יחשוף את ליקוייו של השני, של האחר. כי גם לו יש שק של שדדים נגרר מאחוריו. וזו אחת הסיבות היסודיות לכך שאין תחקיר אמת בצה"ל. תראה, אני עשיתי מחקר, נכנסתי אליו גחמה, לא יודע, על הצל"שים בצה"ל. הצגתי את זה בכנס של אגודת חוקרי צבא מדינה, יושב ראש המושב שלי היה יהודה בן מאיר, שהיה פעם סגן שר החוץ, נדמה לי, היה איש יקר. אמרתי שלדעתי מרבית הצל"שים בצה"ל הם צל"שי לאדם. היום הייתי אומר הרבה יותר, כי הצלחתי להפריך שלושה מאותות הגבורה בתש"ח. לא היה ולא נברא ואפילו לא משל היה. שלושה מתוך 12. למה? כי אין תחקיר. לא בודקים. למה בתש"ח לא בדקו? כי הצבא היה פוליטי. אם אתה תגיד שאני נכשלתי, זה אומר שהמפלגה שלי נכשלה. אם תגיד שהפלמ"ח נכשל, זו פגיעה במפ"ם דאז, שזה האיחוד של הקיבוץ הארצי, השומר הצעיר, עם סיעה ב' והקיבוץ המאוחד. אז לא, לא חוקרים, מספרים סיפורים. תראה, קח דוגמה קלאסית שלא אני הפרחתי אותה, אלא אורי מילשטיין, קרב למדי. כל הסיפורים נועדו לחסות על המחדל, שהם הלכו בלי סייר, ואני לא קונה את הסיפור שהיה שם סייר, כי היה סייר, נפל בקרב. הם הלכו בלי סייר, לדרך שהם לא הכירו, עם מטען כבד שלא היו צריכים אותו, אבל הפך למיתוס, הגבורה בעיצומה. ככה חינכו אותנו. ואתה ממשיך הלאה ואתה רואה, כל הזמן לא מתחקרים. ואם לא מתחקרים, לא מפיקים לקחים. אז חוזרים על הטעויות של מלחמת ששת הימים, במלחמת ההתשה, ביום כיפור, בשלג, בלבנון. קח דוגמה, קו בר לב קרס. קרס כצפוי במבחנו המבצעי הגדול. מה עשו בלבנון? הקימו קו בר לב. שלא יקרוס? שלא ימית את החיילים שמשרתים בו? יש לי ידיד, נקרא פצי, תת-אלוף מיל אמציה חן, שהיה בין השאר מפקד סיירת שקד, ואחר כך היה מפקד כוח הקומנדו רומאי של אריק שרון. ואחר כך היה מפקד אוגדה וכו' וכו'. הוא אומר שצבא נלחם 60-70 אחוז מהרמה שהוא התאמן. הצבא התאמן, על מה? על דברים לא נכונים. לפני יום כיפור התאמנו על המלחמה הלפני קודמת, כלומר על ששת הימים. לא לקחו בחשבון את לקחי מלחמת ההתשה, כי לא היו לקחים למלחמת ההתשה, כי לא חקרו אותה. ומה קרה? אני לא זוכר באיזה תאריך, אבל לפני הפסקת האש, הצלחנו להתארגן לצאת לחופשה. הגעתי הביתה, מצאתי בבית
ערימת דואר שאשתי סידרה בקופסה, ובלט בה דוח של המכון הבריטי למחקרים אסטרטגיים, IISS. מכון עם יוקרה, עם ותק וכו' וכו' וכו'. פתחתי את הפרק סוריה, פתחתי את הפרק מצרים, ואני קורא שהם כותבים שהצבאות האלה עשירים בנשק נונטט. אז איך הסאגרים היו הפתעה? מה, אף אחד בנספחות בלונדון לא הלך ל-IISS, הרים טלפון ל-IISS וביקש ממנו עותק של המחקר והעביר אותו מיד בדואר דיפלומטי בחוף ארצה? איפה אתם? לא, תפסו במלחמת התשה טיל סאגר שלא התפוצץ. אמן טכני עשה עבודה מופלאה, ניתח את התיק מזנב ועד חרטום. איפה זה נשאר? מפקדת גייסות השריון לא טיפלה בזה. למה? יש איזה, אפשר לכתוב על זה 3-4 דוקטורטים. כמו הרבה דברים שלא נעשו לפני המלחמה. אז אני שואל אותך, אנחנו היום בגיל של המבוגרים האחראים. מה עושים? יש דור המדבר שכשל, ויש סיפור היסטורי על דור המדבר. השמידו אותו במדבר, ב-40 שנה של הליכה אינסופית במדבר. את דור המדבר הזה צריך להעיף לכל הרוחות. העפת אותו. עכשיו, מה התוכנית? מה, א', אני צריך מפקדים. אני מעיף רמטכ"ל, אני מעיף אלופים, אלופי פיקודים, אני מעיף ראש אמ"ן, אני מעיף את אלופי המטכ"ל. צריכים מישהו שימלא את מקומם. אוקיי. ואז צריך לעשות את זה בחוכמה. תוך חפיפה אולי, אולי לא תוך חפיפה, שלא יקלקלו את הדור הצעיר. יש דור צעיר. יש דור צעיר. אולי לא מנוסה בתפקידי אלוף, אבל מנוסה מאוד ונחוש, ואני מקווה שגם יודע מה לעשות. עכשיו, במלחמה הזאת, אם אנחנו לא מכריעים את החמאס, אני נזכר בדברי קיסינג'ר. הנרי קיסינג'ר אמר שכשצבא נלחם בטרור, אם הוא לא מנצח, אז הוא נוצח. ואם ארגון טרור, אם צבא נלחם בארגון טרור וארגון הטרור לא נוצח, ארגון הטרור ניצח. צריך לזכור את זה. המבצעים המטומטמים שלנו בעזה, מלחמת לבנון השנייה וכל מיני דברים שעשינו אחריה ולפניה, שחקו לדק את ההרתעה הישראלית. אנטיתזה לקיר הברזל של ז'בוטינסקי. אין לנו הרתעה. התראה אנחנו כבר ראינו פעם שנייה או שלישית או חמישית או 15 שאין לנו התראה. אין. ההבטחות של אמן לגבי התראה, כלאם פאדי, בוקיס רוקי. אני לא יודע שפות אחרות. באנגלית קוראים זה BS. כלומר, צריך עכשיו להתחיל לבנות מחדש, אחרי יותר מ-100 שנה, את הביטחון הישראלי. העסק קרס לחלוטין. ככה או ככה או ככה או ככה, בשמחת תורה קרס כל המערך קריסה רב מערכתית. ולצערי אני רואה שחורות ב-50 ומשהו שנים האחרונות. כתבתי, דיברתי, פרסמתי הרבה על הנושא. מה שקרה בשמחת תורה הרבה יותר חמור ממה שאני צפיתי.
כשלתי. לא ראיתי את התמונה הנכונה, אבל ראיתי תמונה שחורה, שחלקה התממש. כרגע צריך לעבוד כמו שהצבא האמריקאי ניסה לעבוד אחרי וייטנאם. להעיף כל כושל, ולא משנה איזה זכויות יש לו, ומי אביו, ומי דודו, ומי סבו, וכו'. נכשלת, הלכת. זה כרטיס צר מועד בכיוון אחד. אם לא נעשה את זה, ונמשיך לטפח את הקושים, תראה, אחרי יום כיפור, אחד התפטר, אחד שאשם מאוד, אבל היה לו כבוד עצמי, והוא התפטר, יונה בנדמן, שהיה ראש ענף מצרים באמן מחקר. אף אחד לא התפטר. לאלי זעירה הבטיחו, אם הוא יסתום את הפה, קידום לתפקיד אלוף פיקוד. והוא המתין בביתו לקבל פיקוד. האלופים שנכשלו במלחמה, ברן, מרון, כולם, קודמו. השאלה שלי... ראה טל, שאשם בכל סעיף וסעיף קטן של המחדל האגמי במלחמת יום הכיפורים, הפך לקדוש. אני אשאל אותך שאלה, איפה המקום של הפוליטיקאים בסיפור הזה? תראה, יש לנו בעיה. אחרי מלחמת ששת הימים, גנרלים ממלאים לרוב, עם שלושה או ארבעה חריגים, את תפקיד שר הביטחון. שר הביטחון, שוב, כמו הגנרלים באור הביצים, לא יחשוף טעויות של הגנרלים, כי הזכירו לו טעויות שלו. תראה, היום יש לנו שר גנץ. אתה סומך עליו? אני לא. ראינו אותו בתור רמטכ"ל כושל. יש לנו שר אייזנקוט בממשלה. אתה סומך עליו? אני לא. ראינו את הרש גדעון המהוללת שלו. ויש את גלנט, ויש את... ויש את גלנט. גלנט היה מזמן צריך ללכת הביתה. הוא חלק מחונטת הגנרלים ששולטת במדינה. והוא חלק מהריקוד של אור הביצים. כלומר, יש לנו צבא שפועל ללא בקרה. גוף שפועל ללא בקרה מסתאב. וישמן ישרון ויבעט. אביתה כסיתה. אבל אני שואל אותך גם מעבר לזה, לגבי הגנרלים הבהרת את עמדתך, אבל יש ראש ממשלה, ראשי... ראש ממשלה מקבל תדרוכים מהגנרלים, ואנחנו שמענו אחריות בשנה נופלת האחרונה עליו. עד כמה הם סיכלו את תוכניותיו. הם עסקו באופן פעיל. דרך אגב, כשהוא היה יושב ראש האופוזיציה, נכנסנו אורי מילשטיין, דוקטור מיכאל ברונשטיין ואני, אליו לשיחה על הצעה לרפורמה בצבא שהצענו. ואז ניצלתי את נחתה, ונפתלי בנט, ראש הלשכה שלו, יצא מדעתו, ופתחתי נושא חדש. אמרתי לו שדעתי מערכת הביטחון פועלת נגדו. אני מדבר על התקופה שהוא היה יושב ראש האופוזיציה, כלומר אחרי כהונה אחת כראש ממשלה. חשבתי שאני מקבל באותו רגע או סתירה פיזית או סתירה מילולית. להפתעתי, הוא אמר לי, נכון פרט? ואני הייתי עמום. ותאמין לי, אני עברתי בחיי הרבה דברים, קשה להמם אותי. ראיתי את מלאך המוות, שוחחתי איתו הרבה פעמים. קשה להמם אותי. ופירטתי. ואז הוא אמר לנו משפט, ויש לי שני עדים לזה.
אין לי כוח לטפל בצבא. הצבא חזק מראש הממשלה. כלומר, צריך חלק מהרפורמה שצריכה לקרות אחרי המלחמה או במהלכה, זה לחסל את מוקדי הכוח של הצבא. להחזיר אותו לפיקוח. אחד ההישגים הגדולים ביותר של בן גוריון, ואינני בן גוריוניסט, היה שהוא שלט על הצבא. חברי אמיר בר-אור קרא לזה בספרו חלישה. הוא חלש על הצבא. כלומר, הוא ניהל את הצבא. לא הצבא ניהל אותו. היום הצבא, השבק, המוסד, מנהלים את ראש הממשלה. כן, אבל אתה מבין שזה תירוץ חלש, אביתר. זה תירוץ... זה תירוץ מעשי. הוא לא מעשי, הוא לא מעשי. זה תירוץ חלש, כי זה... ראש ממשלה... בוא, תן לי רגע... נתניהו... ראש ממשלה שלא מצליח לנהל, זה הכל. מי ניהל את הצבא? מאז בן גוריון? מה זאת אומרת? היו ראשי ממשלה, ומי שלא הצליח, שלא? תן לי שם. מה זאת אומרת? תן לי שם. תראה, הייתה בזמנו, יום אחד ישבתי בספרייה במחנה מטכ"ל, שהייתי, לא, זה היה לפני שהייתי עורך מערכות, עיתון מערכות בצבא, ישבתי בספרייה ולמדתי. אני יושב הרבה בספריות ולומד מספרים חדשים שיצאו, מספרים ישנים, שטרם הנחתי עליהם את ידיי, מחוברות ישנות של כתבי צבאיים. וניגש אליי בחור שהספרנית הפנתה אותי אליו, היה עוזר של גנדי, רחבעם זאבי, עליו השלום. ואמר שיש לו משימה להכין מתווה למועצה לביטחון לאומי. שוחחתי איתו, אני חושב שפעם או פעמיים, הפניתי אותו למקורות, המועצה לביטחון לאומי לא הוקמה. למה? כי הצבא והמוסד והשבק התנגדו להקמתה. אוקיי, בסדר, אבל כשאנחנו מדברים על פוליטיקה, ויש ראש ממשלה שיודע לנהל, ואני לא אומר שהקודמים היו יותר טובים או פחות טובים, אם אתה לא יודע לנהל את הצבא, אז תחזיר את המפתחות, זה בדיוק אותו גנרל, אז אל תספר לי שאתה לא מצליח להשתלט על הצבא, לא מצליח, תן למישהו אחר, הכל בסדר. אין מי שישתלט על הצבא, מי יש, איפה, אדם ש... אדם שיודע לנהל, הוא לא משתלט, הוא יודע לנהל צבא. אדם שיודע אתה לא צריך להשתלט על הצבא. ואין ספק שהוא ניהל את הממשלה היטב. מי? נתניהו. ומה הוא ניהל אותה? אני לא מדבר על עכשיו, אני אומר, ניהל. עד לפני 3-4 שנים, עכשיו, הוא ניסה לפטר את גלנט. באה חונטת הגנרלים, ואמרה לו, לא, אתה לא נוגע בו. והוא התקפל. כן, אבל פה... והוכיח להם... לא, כאן... מה שאנחנו הרבה אתה, שנים אומרים... לא, אתה פה... לצבא, לצהל יש מדינה, במקום שלמדינה יש צהל. תראה, התירוץ הזה הוא תירוץ של פוליטיקאים חלשים. לא נכון. הוא תירוץ של מדעי מדינה וסוציולוגים שחקרו הרבה... אני גם חוקר מדע המדינה, ואני אומר לך שמי שאומר את זה, הוא שיקח את הרגליים. זה בסדר, לבוא בתירוץ, האשם הוא שם, נחמיה תמרי תמיד אמר, האשם הוא שם, תחפש את האשם בצבא וכל הדברים, תבדוק מה אתה לא עשית בסדר. הוא לא היה מסוגל. לא מסוגל, שלך הביתה, בסדר גמור. בריש גלי, הוא לא היה מסוגל. שלך הביתה, בסדר גמור. יש לי שני עדים שהוא הודע בזה. אז חבל שלא הלך הביתה, חבל שלא פרסמת את זה, והייתי אומר, נתניהו לא ראוי. אתה צודק, הוא לא ראוי להיות ראש ממשלה. עכשיו בוא נראה, בוא תן לי דוגמאות של אנשים שיכולים להחליף אותו, שיהיה להם כוח לשבור את החונטה הצבאית. אביתר, הגישה שלך... היא גישה מקובלת, בסדר. אני לא מחפש, אני כמו שמואל הנביא, לא מחפש מלאכים. בסדר? אני לא מחפש. לא, אני מדבר
פרקטית. אני לא מחפש מישהו שישלוט ויעשה, אני מחפש אנשים חכמים שיודעים לעמוד בראש מערכת ולנהל אותה. מי שלא יודע לעשות את זה, בכל מפעל הכי קטן, הולך הביתה, זה הכל. מסכים איתך, אבל לפני כן... אני לא מחפש מי יחליף אותו, אני לא, גם אתה לא וגם אני. סליחה, אני מחפש, כי ראינו את השני צילי גירים שהחליפו אותו, איך הם ניהלו את המדינה. בסדר, זאת עמדתך, אחרים חושבים אחרת. בסדר, זה... אני מדבר... אתה מדבר בשם עצמך. אני מסתכל על ה-120 חברי כנסת, שפעם בנימין אקצין, עליו השלום, אמר לנו בשיעור, שהכנסת נראית הרבה יותר טוב מהעם שבחר אותה, ונעלבנו, אבל ככל שאני מזדקן, אני יותר מקבל את דעתו. יש בעיה, אני מסכים איתך, ו... יש לנו בעיית מנהיגות. זה ברור, זה ברור. מאז שאשכול הלך, ועל אשכול הייתה ביקורת, ולא היה לו קונצנזוס, אנחנו בבעיית מנהיגות. מסכים איתך, אני... עכשיו, אני, עם כל הכבוד, אני חוקר צבא, אני חוקר מלחמות. לא, לא, בסדר גמור, ראית ש... למרות שיש לי מספיק כישורים לעשות את זה. כן. אני שואל, למה הצבא קשל? איך הוא קשל? ומה אפשר לעשות? כדי שרצף הכישלונות, כמו במחוז התפילה, מוסלמית, רצף הכישלונות ייפסק ולא יהיו יותר חרוזים. ואני לא רואה שום דרך אלא לכרות את הראש. הדג מסריח מראשו. טוב. והדג מסריח מראשו, אמרתי, כבר משנות ה-60. אביתר בן צדף, אני מקווה שהדברים האלה יחלחלו, ניקח... אין סיכוי. אין סיכוי, אז הכל בסדר. אז ביאליק כתב, זריתי לרוח הנחתי, ובמקומות אחרים קראו זה כל קורה במדבר. אוקיי, בסדר. וזו הבעיה שלנו. תראה, אני מסתובב, לפעמים אני הולך לירקן, הולך למרקול, ושומע אנשים מתפעלים מצבאנו. ממה יש להתפעל? 8 שעות יישובי העוטף היו בלי צבא. אנשים זה כואב להם. אתה צודק, אבל זה כואב. לא, בואו נרד יותר נמוך, פנימה. להגיד, לישראלי, להגיד שיש לנו צבא מחורבן וכושל, זה בערך כמו שתגיד, הוריי היו, זה טבו. זה בערך כמו הטבו שיש לאנשים להגיד שהוריהם היו הורים גרועים. בוא נגיד שיש לנו פה בעיה קשה, בעיה גם בצבא וגם בפוליטיקה, ואנחנו נצטרך פה לעשות הרבה חשיבה לאן הולכים. לכן גם היה לי חשוב לדבר איתך, הדעות שלך גם כן חשובות בתוך השיח הזה. תודה רבה לך, אביתר בן צדף. נתראה בשמחות ובשורות טובות, כמו שאומרים אצלנו. זה הכי חשוב.